שלום, כאן חנוך מסולו עיצוב גרפי, לימודים אונליין עם מורים פרטיים אונליין שלנו. אנחנו בעצם בית ספר שמכשיר סטודנטים להיות מעצבים גרפיים, בונים איתם תיק עבודות מקצועי ומכינים אותם לשוק להיות מעצבים וגרפיקאים או פרילנסרים מהבית. אז מה שבעצם אני רוצה לעשות כאן, איזשהו טיפ בפוטושופ שאני אדריך אתכם, דוגמה אחת של שיעור שאנחנו מעבירים, יש כאלה שיכולים ללמוד את זה גם מהטיפ הזה, לעשות את זה חינם, יש להם רקע בפוטושופ. אז קודם כל אני יכול את התמונה הזאת, הכנסתי אותה דרך פייל ואופן לקובץ שפתחתי קודם, אם הסרטון הזה מתאים למתחילים, מתקדמים, מי שיכול לעקוב אחריי זה יהיה בסדר. אז אני לוקח את השכבה הזאת ומשכפל אותה פה על עצמה. זאת בעצם השכבה שהשתכפלה לי, יש לי פה שתי שכבות אחת על השנייה. אני אבוא לפה, אני אסתיר אותה כרגע ויעבוד על העליונה, לזאת אני קורא לה המשוכפלת. כך יהיה לי יותר קל להבין על מי אני נמצא בזמן ובתהליך העבודה. סדר זה מאוד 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 חשוב בלימודים. אז אני רוצה עכשיו לבוא ולחתוך חלקים ממנה. אני יכול לבוא לפה לעשות ריבוע, אפשר גם לעשות עיגול, ואני פשוט אגיד לו רק delete, עוד פעם delete, עוד פעם delete. דליט במקלדת אני עושה כרגע, עושה ריבוע סלקשן פה ודליט במקלדת שלי. לאחר מכן אני מחזיר את כל הבחירה שלי ואני פותח לי שכבה חדשה. לשכבה החדשה אני קורא לה בשם הצללה. כמובן אנחנו אמרנו סדר, זה מאוד חשוב. להצללה הזאת אני אלך ואתן לה פקודת פדר, היא בעצם עושה לי ריכוך לגבולות של הבחירה. אני לא יודע אם אני אהיה סגור על 30, בואו ננסה 45, תמיד אפשר לחזור אחורה בהיסטוריה, יש לכם חלון היסטוריה, זה החבר הכי הכי טוב של המעצב גרפי, בפוטושופ היסטוריה וחלון השכבות. אז קראתי הצללה, ופה אני מלא לו כאן בצבע שחור, edit ו-fill או shift ו-F5, יש מיליון דרכים מצבו, אני הולך איתכם בשיטה הכי פשוטה, יש כאלה שגידו מה זה ממש למתקדמים או למתחילים, אז אני מנסה לתפוס פה את האמצע. יש אלף שיטות בפוטושופ לעשות את אותו הדבר, למלא צבע, אפשר עם הגלי, אפשר עם האדיט פיל, אפשר מיליון שיטות. אני הולך לאדיט ופיל כדי שתבינו מה איפה הפקודה הזאת באה, והוא צבע לי את זה. לאחר מכן אני אעשה לו כאן סלקט ודיסלקט. בעצם עד עכשיו עדיין לא רואים כלום. את לר 1 אני אעלה מעל ההצללה, זה בעצם מה שקיבלנו. אפשר להישאר עם הסטטוס הזה ככה וזה ממש יפה. או שאני פשוט יכול להעלות את התמונה מתחת המשוכפלת כדי להביא לה בעצם את הנפח הזה. ובעצם מה שאנחנו רואים כאן שכאילו התמונה היא ממש עם חיתוכים, ויצרנו כמו איזשהו אפקט של תלת מימד. אם אני רוצה להעצים את הצללה שלי, אני אקח את הצללה, את שכבת ההצללה, ויזרוק אותה ליצירת שכבה חדשה. וזה בעצם הגדולה של מעצב גרפי. זה לא רק לדעת את התוכנה ולהגיד אוקיי, אני יודע, אלא איך אנחנו לוקחים את כל הידע שלנו והופכים אותו בעצם לעיצוב כדי לבנות קונספט או כדי לבנות עיצוב מרשים. המטרה בכלל בלימודים של מעצבים גרפיים זה לא רק לדעת תוכנות, אלא לקחת את כל הפקודות שאתם יודעים שלמדתם ולהפוך את זה לעיצוב. זה רק מעצבים מקצועיים ומורים ומרצים יכולים להביא לכם כדי שיהיה לכם תיק עבודות עשיר. אז בואו ננסה עוד קצת לשדרג את זה. אני יכול לבוא, לעשות לי כאן איזשהו קרופ על כל העבודה, היא יבוא ויצייר לי כאן איזושהי בחירה, ואני אגיד לה כאן Enter, הלך לי הפרסום של סולו עיצוב גרפי, אבל זה גם בסדר, ואני פותח שכבה מעל הכל, על הכל שלי מעל הכל, ועושה לי איזושהי בחירה לכל הגרפיקה, ואני אתן לה סטרוק בומבסטי, אבל בצבע לבן, אפשר גם שחור, ובואו נעשה שחור קודם, אני אתן לו פה איזה 100, וזה בעצם מה שקיבלתי, שנייה הוא חושב, קיבלתי את המסגרת הזאת, כמובן שאני צריך לסדר את זה שיותר יפה, או שאני פשוט בא ועושה לו סטרוק לבן, שזה גם יפה, edit וסטרוק, אני אומר לו כאן white, למעלה בצבע, ואני נותן לו כאן את הצביעה שלו, מחשב חושב, נותן לו את הזמן שלו, או שלגמרי ממש מה שאני רוצה להיות טיפה יותר יצירתי, אני אבוא ויתן לי כאן איזשהו פדר מאוד, איזשהו צבע מאוד גדול, בוא נבחר פה את הכל, אני אעשה לו כאן Ctrl A שזה Select All, אני אתן לו כאן צבע לבן, White, נגיד לו OK,
יגיע לו כאן Select ו-Deselect, יבוא לכאן, לריבוע, אולי עיגול שלי, אנחנו נעשה ריבוע, נעשה משהו כזה יותר קטן, ניתן לו גם במכה שאם אני אפשר להגיע לפדר, ניתן לו פה פדר בומבסטי של 185 אולי, ופשוט תחתכו עם Delete, אפשר אפילו עוד Delete קטן, וזה בעצם מה שקיבלנו. אפשר להוסיף כאן איזשהו איתור למטה, איזשהו טקסט, מברשת ועוד מיליון דוגמאות. אני מקווה שנהנתם בסרטון שלי של סולו לימודי גרפיקה אונליין, אני חוזר בהיסטוריה עכשיו. חפשו אותנו בגוגל, סולו עיצוב גרפי, או אם נתקלתם בסרטון שלנו ביוטיוב ובכל מקום אחר, בדרך כלל יש קישור מתחת לסרטון ישירות לאתר, יש לכם בעמוד פוטושופ המון סרטונים ודוגמאות, עמוד עיצוב גרפי בלימודי גרפיקה. תודה רבה שצפיתם בסרטון שלי, היה לי כיף, ואם נהנתם, שתפו את זה בפייסבוק או ייצרו קשר עם אחד מיועצי הלימודים שלנו ואחד המורים שלנו ייצור איתכם קשר ויסביר לכם איך אפשר ללמוד מהבית, איך המורים מתחברים אליכם למחשבים, איך אתם בעצם יכולים ליצור לכם קריירה לעבודה מהבית או כל דבר אחר. שיהיה לכם שבוע טוב, תודה רבה, להתראות.